כעני עומד על פתח, בבקשה ובטח חנונים תפילה אפתח. אנא שערי רחמים לנו תפתח, סלח לנו ושלח לנו ישועה ורחמים ממעונך עמוני שפה תאי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה מונעי אלוקנו ואלוקי אבותינו אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכה חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, זוכרנו לחיים. מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים החיים, מלך עוזר מושיע ומגן ברוך אתה מונעי מגן אברהם